ציווי, חברים נאמנים, בלי פחד ובלי מורא, הקימו בגאון יישוב חדש ששמו הוא שערי שומרון. לעולם לא נפטירך ארץ ישראל, כל צד השעל מקודש בשם נפקירך ארץ ישראל, בצד ושעל מקודש בשם האל. כאן נבנה עתיד חזק וטוב יותר, שווה שומרון על העיר, לעולם לא נבטל. נתן אדוני סביב עינייך וראי, כולם נקבצו ואולו, בונייך מרחוק יבוא ויהיו, ובנוי סייך על צעתי אומנו. איי איי איי, סייג סביב עינייך וראי, כולם נקבצו ואולו, בירחון יבואו היו בני זייך על צעת יומנו. אוי אוי, זה סביב עינייך וראי, כולם נקבצו ובאולם, בבונייך בירחון יבואו היו ובני זייך על צעת יומנו. Oh, I want to know, I want to know, I want to know.
אהוב נוי סאי חלצה תיום מרנדו ועינייך ורעיך כולו נקבצו ובאו לו בונייך בירוחוי יופויו ובנוי סייך ארצה תיומנו ישב המחבל המתאבד בתוך הטנדר הבוער פצוע כשאנשי כוחות ההרצלה עומדים מסביב ואינם מתקרבים מחשש שינסה להפעיל את ביטן הנפץ שבמכונית כל הזמן מחפש משהו רק לאחר שחולץ במצב קשה סיפר ארגוני הטרור שלחו אותי להתפוצץ בלב היישוב שווי שומרון
בתוך הטנדר הוטמנו בלוני גז, מטען נפץ גדול, ברגים ואומים על מנת ליצור רסס רב. המחבל התקרב לשער הישוב והמתין שרכב יוצא יפתח את השער. אז ניצל את ההזדמנות וחמק פנימה. נעמד ליד מגרש הכדורסל והתפוצץ. חלקה, הוא מחפש משהו. לא כל המטען התלקח, אך עדי הפיצוץ נשמעו ברחבי האזור כולו, לא היו נפגעים. לאחר שקיבו את האש, חילצו כוחות ההצלה את הנהג והוא פונה לקבלת טיפול רפואי. מאחורי ניסיון הפיגוע הזה עומד ככל הנראה ארגון הג'יהאד האיסלאמי. אנשי הארגון שפועלים מאזור טולקרם, מנסים בכל הזדמנות להוציא פיגועים לעורף ישראל ובתוך ההתנחלויות, הפעם ללא נפגעים. דברית של אהרון, עשינו לנו חופש. בשמחה שער אחרת, אנחנו עושים פה בשביל. דברית של בשמחה הבא, נחזור לחופש. ויהרגו וזדון חסידי עליון על הקן ציון במר תבכה על קן ציון במר תבכה ירושלים תיתן קול עידוד ירצש אוי ליבי Hallelujah Ohoy mei mei Hallelujah Yata Hashem ba'esh hitzata uva'esh atati livnota
מחכה אליי.